אני עדיין קם בבוקר ושותה קפה עם 2 סוכר, אני עדיין ישן בלילה על כרית ומיטה. נכון שזה לא בחדר שבו הייתי רגיל עד עכשיו להיות, אבל זה בחדר בו פחות או יותר טוב לי. אני עדיין קם בבוקר ואוכל פרוסה של לחם עם גבינה לבנה, אני עדיין שותה מים לרוויה. נכון שעכשיו על פי המצב אני זה שצריך לדאוג להכל, אבל טוב שזה ככה, אחרת לא הייתי יכול להמשיך הלאה. שירו איתי! אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אז אני עדיין קם והולך לעבוד, מתחזק את עצמי בכבוד, בכבוד אני משתדל שלא ניפול יותר מדי למטה. נכון שלתלוש יש כרגע ביקוש יותר משמעותי בחיים שלי, אבל זה מקובל וזה נורמלי, נראה לי, כנראה. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר, זה נכון? אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אני עדיין שר ומנגן בלילות, עושה לעצמי כל מיני מנגינות, אני עדיין שר ומנגן בדיוק כמו פעם. החיים לא נעצרו, הם רק הסתובבו מן הקצה לקצה לקצה, אבל ככל הנראה נראה לי שאני מרוצה. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אז נרים כוס יין ונשתה לחיים, ונשתה לחיי החיים החדשים שלי. ישראל ברון לחיים. אמן.